אנחנו הולכים לעשות פה בורקס בשר. את המלית של הבשר אני אכתוב לכם את המתכון המלא, מלית מאוד טעימה, זה מתוק מלוח, יש פה גם אגוזים, גם צילן, גם פטרוזיליה, בצל. לקחתי בצק קלים, את כולו, רידדתי ממש קצת כי הוא כבר מרודד, והשארתי פס באמצע בשביל המלית, ומשני הצדדים באורך שווה עושים חיתוכים עם סכין של פיצה או כמובן סכין פרווה, או חותכים עם סכין, ומתחילים לקלוע צמא, אחד לצד הזה ואחד לצד השני, פס לצד הזה ופס לצד השני. ככה ממשיכים עד הסוף, ובסוף מחברים את זה לידי טבעת. כמובן מורחים ביצה וסומסום ואופים את זה עד שזה אפוי טוב מלמעלה ומלמטה, וליד רוטף פטריות, לאירוח, ליום הולדת, למה שאתם רוצים, זה פגז. בהצלחה.